הודעות התמיכה של חברות גדולות במשק בשביתת אנשים הציפו אתמול את הרשת, אבל שיטוט בסניפי כמה מהן מגלה שהצהרות יחץ לחוד ומעשים לחוד. מה, אין שביתה? גם אם יש ביתה במשק, מה קשור לסופר המשק? אבל אמרו לי שגם פה אפילו שפרסל. הכל רגיל. בטוח? 100%. כך גם ביתר רשתות הכימונאות שבהן ביקרנו והודיעו שהשתתפו במחאה. העובדות לא שמעו על זה. אמרו לי ששבתים או משהו, לא? יש שביתה? לנו אין שביתה. צריך לומר, בכל המקומות הללו הודיעו שיציעו לנשים את האפשרות לשבות בלי ששכרה ניפגע. אין חובה לשבות כמובן, אלא שאנשים שהגיעו לעבודה מספרות שהאפשרות פשוט לא הוצעה. ישנם ארגונים שבהם החריגו מהשביתה סוגים מסוימים של עובדות. כך למשל ברשת המעונות של ארגון ויצו, שם אפשרו רק למנהלות לשבות, ולא לגננות והסייעות. פניתי למעסיקות שלי ואמרתי שאני רוצה לשבות. נאמר לי שאנחנו חייבים לעבוד בגן כדי שהאימהות של הילדים אין תוכלנה ללכת לשבות. ובתור הזדהות כמובן, שולחות את מנהלות המטה, שזה אומר במילה אחרת מעסיקות. משופרסל נמסר, ניתנה האפשרות לעובדות להשתתף במחאה בתיאום עם מנהליהן. אנו בודקים את המקרה המדובר עם הנהלת הסניף. מרמי לוי נמסר, יצאה הוראה ברורה לאפשר לכל אישה לצאת להפגין. מחברת הוט נמסר, עובדינו יצאו לקחת חלק בהפגנות. עובדי הדוכנים אינם עובדי החברה, אלא מועסקים בידי משווק חיצוני. מארגון ויצו ומטיב טעם, טרם נמסרה תגובה. נתנו לכם כזה אפשרות לשבות היום? מובן שאין חובה לארגונים ולחברות לתמוך באקט מחאה אזרחי, אבל מאלה שהצהירו כי השתתפו בו, ציפו העובדות שיעמדו בהבטחה.